אז איך מורידים פטור מאגרה מוגדלת? ניכנס לאתר של ההתאחדות לכלבנות, לחץ על האזור האישי מצד שמאל למעלה. נקליד את מספר הפלאפון איתו אנו רשומים להתאחדות, ולאחריו את הקוד שנשלח לפלאפון לצורך אימות. תחת הלשונית הכלבים שלי יופיעו כל הכלבים שברשותנו. נחפש את הכלב הרצוי. בעמודה פעולה נבחר באופציה בקשת פטור מאגרה מוגדלת. מצד שמאל נבחר באיזה רשות הכלב רשום. נלחץ על הכפתור הזמן עכשיו. בסיום התהליך יישלח לכם מייל עם אישור לכלב על היותו טהור גזע. יש להעביר את האישור לווטרינר המחסן או לרשות הווטרינרית. שימו לב, יש צורך לבדוק מול הרשות הווטרינרית בעיר, האם מספיק להעביר את הטופס לווטרינר או שיש תהליך נוסף שיש לבצע. למשל, בעיריית פתח תקווה, נכון לרגע זה, יש צורך להעלות את הקובץ לאתר הרשות. בהצלחה!